שלום וברכה, היום אנחנו נעסוק בנושא, אפשר לומר, מדהים. נתבונן ונכיר מי הם חכמינו זיכרונם לברכה את הידיעות של חז"ל ברפואה המודרנית. זאת אומרת, הרבה אנשים היום מתפעלים מחוכמת הרפואה. באמת הרפואה התפתחה מאוד מאוד מאוד. ב-200 שנים האחרונות חוכמת הרפואה הגיעה להישגים מה שלא הגיע אלפי שנים לפני כן. בואו נבחח, האם חז"ל ידעו הרבה מהגילויים האלו, או שבאמת כל הכבוד רק לרופאים או למדענים או לאותם תגליתנים שגילו את הדברים האלו. אני מזמין אתכם לבוא ביחד ולראות את המקורות של הדברים שלב אחרי שלב, בכמה נקודות, בכמה אופנים של המדע המודרני, ואיך חכמינו זיכרונם לברכה כבר ידעו זאת לפני כן וכתבו את זה בתלמוד לפני כ-1500 שנה. אחד מהדברים המיוחדים, אפשר לומר, שהתקדמו בדורות האחרונים זה ההנשמה. הנשמה, בן אדם שמגיע לשלב כזה שהריאות שלו לא מסוגלות לתפקד לבד, הנשימה שלו נעצרת, אז יש הנשמה. היום בעידן המודרני כבר יש את המכונות שהן עושות את הפעולה של ההנשמה, אבל בתקופה הקודמת, לפני כמה עשרות שנים, גילו את ההנשמה מפה לפה. זאת אומרת, הנשמה מלאכותית, כשיש צורך דחוף להנשים בן אדם שמפסיק לנשום ואין איזה מכשור, אז עושים את זה הנשמה מפה לפה. השיטה הזאת היא יעילה מאוד והיא נכנסה לשימוש שנת 1962 למניין הנוצרים. ההנשמה הזאת, כולם התפעלו ממנה, וואו, הנה יש לנו עוד דרך לעזור לבן אדם לצאת מקשיי הנשימה שלו, להשיב את החיים כביכול ולגרום לו להמשיך לחיות אפילו שהוא פסק לנשום. ובכן, המקור לזה מובא בחז"ל. חז"ל דיברו על ההנשמה בילקוט שמעוני בפרשת שלח לך פרק י"ג פסוק וישלח אותה משה. שם חז"ל כבר כותבים ומעידים שזה היה נהוג בשנים קודמות. זאת אומרת, לא רק שחז"ל הכירו את זה, גם זה היה הנורמה אז לפני כ-3300 שנה. וחז"ל מספרים שכאשר המרגלים הגיעו לארץ כנען והם ראו את הענקים, פתאום הענקים ראו אנשים זרים שהם לא מכירים פה מהקריה, מהאזור, מארץ ישראל, צעקו עליהם, צווחו עליהם, מרוב בהלה נפלו כל המרגלים ולא יכלו לנשום. בני כנען שראו אנשים זרים שרועים על הרצפה באו לעזור להם ועשו להם הנשמה. וכך אומר המדרש, הגיעו המרגלים לחברון, צבח בהם תלמי צבחה אחת ונפלו על פניהם ארצה. התחילו מנפחים בפיהם אנשי כנען בפיהם של המרגלים כדי להחיותם עד שנתיישבה דעתם עליהם. אנחנו נוכחים לדעת שזה כתוב, זאת אומרת מי שלמד את המדרש כבר יכול לדעת את זה, שיש דרך כזאת להחזיר את התפקוד הנשימתי לאדם גם באופן פרימיטיבי, זאת אומרת ללא מכשיר או מכשור חשמלי. נקודה הבאה, נקודה שגם קשורה למהלך הנשימתי של האדם, פה זה יותר של התינוק. ברפואה המודרנית זה נקרא פעולת האינטוביציה. זאת אומרת, מכניסים שפופרת לתוך הקנה של התינוק, קנה זה הצינור של הנשימה, דרך הפה או האף, ואז מנשימים אותו, את הבן אדם, באופן פרימיטיבי, על ידי נפיחות או על ידי מכשור. הדבר הזה הוא גם דבר חדש, שהוא נמצא בערך בעולם הרפואה כ-200 שנה, ובעל הטורים שהיה בערך קרוב למעלה מ-700 שנה כבר כותב שהמיילדות העבריות אשר שם האחת שפרה ושם השנית פרועה, המיילדות במצרים, שפרה, למה היא נקראת שפרה? אומר בעל הטורים בספר שמות פרק א' פסוק ט"ו, שדרך המיילדות שלפעמים שהוולד נולד מת, התינוק נולד מת, לוקחת המיילדת שפופרת של קנה ומשימה בתוכו, כוונה בתוך הקנה של הילד, ומנפחת בו ומושיבה רוח לילד. וזה היה התפקיד של שפרה, שפרה לשון שפופרת. עד כאן דברי בעל הטורים. שוב פעם, מי שהיה לומד בעל הטורים, למדו אותו עוד לפני כ-200 שנה, כבר ידע את זה, לא היה צריך לחכות לרפואה. יש היום ברפואה המודרנית שממש עזר מאוד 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 להתפתחות הרפואה, להתפתחות חוכמת הניתוח ולשאר ההתפתחויות, זה ההרדמה הכללית. כל טיפול שעושים, טיפולי שיניים, בן אדם לא אוהב לסבול. אין בן אדם שאוהב לסבול. לכן עשו בשביל זה את ההרדמה הכללית. ההרדמה הכללית, אם זה בניתוחים יותר מסוכנים, אז עושים הרדמה כללית. אם זה ניתוחים יותר קטנים, הרדמה נקודתית. ההרדמה הכללית הומצאה בערך לפני כ-200 שנה. לפני כן נעשו ניתוחים צרכים מסוימים, אחרי שהשקו את החולה בסם משכר והחזיקו אותו בכוח, כך הוא היה מטושטש, אבל עדיין זה לא הועיל כל כך
כי היה תנודות, היה צריך דיוק מסוים. ובגמרא, במסכת בבא מציעא, בדף פ"ג עמוד ב', דף 83, עמוד שני, מובא שם על ניתוח שעשו לרבי אליעזר ברבי שמעון, ניתוח קשה מאוד, שהוציאו ממנו שכבות של שומן. שם הגמרא מספרת שהוא רצה לבדוק האם הבשר שלו יסריח אם הוא ישים את זה בשמש בימי תמוז, או שהוא באמת הצליח לקדש את החומר עד כדי כך שגם הבשר גשמי לא מסריח ולא מתקלקל כי הגוף שלו קדוש. וכך עשו ובאמת לא הסריח, ועשו לו את הניתוח הזה, ולפני הניתוח אומרת הגמרא, השקיוהו סמה דשינתה. השקו אותו סם שישן, זאת אומרת הרדמה כללית, שהוא נרדם, ויכלו לעשות לו את הניתוח. דרך אגב, מזה אנחנו גם רואים את חוכמת הניתוח של חז"ל, ניתוח בטן. הניתוח היום הוא כמעט ולא מצוי עקב הסיכון הגדול של הפרוצדורה שנובעת מכל הדבר הזה, של ההוצאה של כמויות גדולות של שומן שנמצאות מתחת לאור הבטן. אבל הנה, כבר בזמן חז"ל, בזמן רבי אליעזר שהיה בנו של רבי שמעון בר יוחאי, עשו את זה. דבר נוסף, העברת מחלות וזיהומים ויתושים, פרושים, קינים, מאדם לאדם. כולם יודעים שזבוב זה לא החיה הכי נחמדה ולא החיה הכי היגיינית. אותו דבר קינים, פרושים. בן אדם שיש לו איזה חולי מדבק חיידקים, הרבה פעמים הזבוב יכול להעביר את המחלה מאחד לשני. חיידקים נטפלים על אותו שרץ קטן, ומכאן והלאה מעבירים את המחלה. הדבר הזה נודע לפני בערך כ-200 שנה, למשל מחלת המלריה, שזה היה מגפה. בשנת 1881 נודע הדבר הזה שעל ידי יתושים ועל ידי זבובים ועל ידי כל מיני דברים כאלה יכולים לעבור המחלות. הדבר, שזה גם מגפה, בשנת 1898, הטיפוס, שזה עוד סוג של מחלה, בשנת 1909 למניינם. כל הזמנים האלה זה הזמנים שגילו בהם את התופעה הזו. ובכן, לנו כבר בגמרא, לפני בערך כ-1800 שנה, מזהיר רבי יוחנן במסכת כתובות בדף ע"ז עמוד ב', דף 77 עמוד שני, וכותב, היזהרו מזבובים של בעלי רעתן. רש"י על המקום מסביר, זבובים השוכנים עליו קשות להביא את אותו חולי על איש אחר. רש"י לא היה לפני 200 שנה, רש"י היה לפני כ-900 שנה, ועם כל זה הוא מפרש לגמרא בדיוק על פי הפשט האמיתי והנכון, שהיום רק גילינו במאות שנים האחרונות, שבאמת זבובים ויתושים, כל הדברים האלו יכולים להביא מחלות וזיהומים. היום גילו כמה משחות שהמרכיב העיקרי שלהם הם כסף, שהופכים את זה באיזו צורה למשחה, לנוזל, סמיך, ומורחים את זה על המכה או על הכבייה, וזה עוזר. המשנה כותבת במסכת שבת, מובא בדף ס"ה עמוד א', דף 65 עמוד ראשון, שמותר לצאת בסלע שעל המכה בשבת. סלע זה המטבע של כסף, הרי ידוע שאסור לטלטל דברים בשבת, לצאת מרשות היחיד לרשות הרבים איפה שאין עירוב, והבעיה הזאת היא יכולה להיות קשה מאוד לבן אדם שיש לו פצע, והתרופה שלו לשים על זה סלע, סלע מטבע, והוא רוצה לצאת עם זה בשבת, מותר או אסור. אומרת המשנה, מותר לצאת בסלע שעל הצינית. אומר רש"י, מכה שהיא תחת פרסת הרגל וקושר בסלע לרפואה. זאת אומרת, המכה, כשבן אדם היה לו מכה ברגל, היה קושר שם את הסלע, ורש"י כותב שלמה היו משתמשים? מכיוון שהלחלוכית היוצאת מן הכסף יפה על המכה. דבר נוסף, לפני כ-330 שנה, אז המציאו את המיקרוסקופ הראשון, אז ראו לראשונה את תאי הדם שיש בגוף האדם. עדיין לא גילו את הקשר בין תאי האדם לבין מוח העצם. מוח העצם מייצר את דם, והוא גם גורם לכל מיני תהליכים שבדם להישמר. למשל ניקח דוגמה, פצע לאדם בגוף. הפצע עם הזמן מתרפא על ידי תאי דם שונים שמקורם במוח העצם. הם בעצם התאים האלה על ידי מוח העצם הם נוצרים ומתווספים, והם בעצם באים מתפשטים על המכה, כביכול כמו, בוא נקרא לזה, תוקפים אותה, ומונעים כניסת חיידקים לגוף וסילוקם. זאת אומרת, הדבר של ריפוי הפצע תלוי במוח העצם. לולא מוח העצם, הפצע עצמו לא היה מתרפא, היה נשאר ככה, והיה קשה מאוד לרפא אותו. הדבר הזה גילו לנו כבר בגמרא, מסכת חולין בדף קכ"ה עמוד א', דף 125 עמוד ראשון. אומר רשם אביי בזה הלשון, לעולם מוח מבפנים מרפא מבחוץ. המוח, זה בעצם מה שאנחנו קוראים היום מוח העצם, הוא בעצם מרפא למכה מבחוץ. שהדבר הזה, ושוב פעם אנחנו נוכחים בידיעה המופלגת של חז"ל,
יש מחלה נוספת, המחלה הזאת נקראת מחלת ההימופיליה. המחלה הזאת היא תוארה לראשונה ב-1784 למניין הנוצרים, ורק אחרי 20 שנה היא תוארה כתסמונת. המחלה הזאת היא מחלה מיוחדת, זה גן כזה שנשים נושאות אותו, אבל המחלה פוגעת רק בגברים. חלק מהתופעות של המחלה היא שכל חתך קטן, קל וחומר גדול, בגוף יכול לסכן מאוד את הילד. מטעם זה הפוסקים כתבו שאדם שנושא את המחלה הזאת, מחלת ההימופיליה, לא מלים אותו. בגמרא, במסכת יבמות, בדף ס"ד עמוד ב', דף 64 עמוד שני, חז"ל מביאים מעשה ב4 אחיות בציפורי. 4 נשים, אחיות, אחת מהנשים נולד לבן, מעלה אותו ומת. השנייה מעלה אותו ומת. השלישית ומת. הרביעית היא באה לפני רבן שמעון בן גמליאל, אמר לה, אל תמו לי את הבן. למה? כי אתם, ככה הגמרא מסבירה, האחיות נושאים גן של מחלה שפוגע בבן ואסור למול. מחלת ההימופיליה. זה אומר שכבר רבן גמליאל זיהה את זה. אם יש 3 אחיות שחולות את זה, כנראה גם הרביעית חולה בזה, ויש סכנה למול את הילד ולא מלים. יש מחלה שנקראת אנמיה הימוליטית. כשתינוק נולד, התאי דם שלו, האדומים, זה נקרא בשפה הספרותית הרפואתית, הימוליזיה, התאים האדומים האלה הם נשברים. ויש שחרור של כמויות של בילירובין, זה גורם לצבע הצהוב של הצהבת, והכבד לא מספיק לסלק את אותו כמות של בילירובין מהדם, וזה בעצם גורם לילד שהוא יהיה בצבע צהוב, כיוון שאין לו כדוריות אדומות מספיק בגוף, וככל שעולה הרמה של הבילירובין בדם, הילד נהיה יותר צהוב, יותר חלש, חיוור, אנמי. ככל שהכדוריות האדומות מתווספות, בעצם הילד חוזר לעצמו ויוצא מהצהבת. באותו זמן שיש לתינוק צהבת, מכיוון שהכדוריות האדומות בגוף הן לא חזקות, אז אסור למול את הילד. זה בעצם כבר מוזכר בגמרא. הגמרא במסכת שבת, בדף קל"ד עמוד א', 134 עמוד ראשון, כותבת, אמר רבי נתן, פעם אחת הלכתי למדינת קפוטקיה. ובאה אישה לפניי שבאמת היא מעלה את הבן שלה הראשון ומת, השני ומת. כשהביאה לי את השלישי, הצצתי עליו וראיתי שהוא בצבע צהוב. אמרתי לה, את לא יכולה למול אותו כיוון שלא נזרק בו דם מילה. זאת אומרת, אין בו עדיין את הצבע האדום של הכדוריות האדומיות. הוא בעצם סובל מאנמיה הימוליטית של הילוד. זה נקרא לזה בשפה המקצועית המודרנית, הרפואתית, ולכן המתיני לו עד שהכבד יתגבר ועל המחלה הזאת, ובעצם יהיה תפקוד שוטף של כדוריות אדומות, ואז אפשר יהיה לרפא. ואז יהיה אפשר למול אותו. וככה היה באמת, חיכו לו, ובאמת אותו תינוק, אחרי שמלו אותו, נימול, ונקרא על שמו של הרב נתן. שוב פעם אנחנו רואים שיש ריפוי טבעי לצהבת, באופן כזה שכבר חז"ל ידעו אותו לפני כ-1500 שנה. דבר נוסף, בגמרא יש כל מיני ניתוחים כירורגיים שבר מינן, לא עלינו ולא על כל אחד מעם ישראל, שצריך לפתוח את הראש ולפעמים להוציא משם כל מיני גופים זרים. הניתוח כירורגי צריך להיעשות על ידי אדם שמאוד איכן, נקרא בספרות הרפואית נוירוכירורג, זאת אומרת הוא איש של כירורגיה, מדויק, יודע את העבודה, והדייקנות שם כל כך חשובה, כי אם חס ושלום הוא טועה, תא קטן במוח יכול הבן אדם להיות משותק, עיוור, כל מיני דברים, כי המוח הוא מכלול הגוף. כשנוגעים בנקודה אחת, יכולים להשבית חס ושלום עשרות תאים בגוף שהתוצאה שלהם הרת אסון. הגמרא מספרת על מקרה כירורגי מדהים שכבר בזמנם היה. הגמרא במסכת כתובות בדף ע"ז עמוד ב' מתארת איך מרפאים בעלי רעתן. בעלי רעתן זה אנשים שהיה להם איזה גוף זר במוח שלהם שהיה צריך להוציא אותו. הגוף הזר הזה, איך היו עושים? אומרת הגמרא שם ששמים הרבה סמים שהיו עשויים מתמיסה של עשבים עד שהראש היה מתרכך, ואז היו קוראים את הגולגולת בסכין בלבד, לא במסור, בסכין בלבד, כיוון שהגולגולת הייתה מתרככת, ובדיוק היו מגיעים ומוצאים את הממצא. בלי CT, בלי MRI, בלי שום דבר. זאת אומרת, כבר חז"ל בזמנם ידעו והודיעו את הוצאת הגופים הזרים בניתוח המסוכן ללא מכשור מתקדם. יש מחלה שנושאים אותה הרבה אנשים שהם פרוצים, נקראת מחלת האיידס. במדרש רבה, פרשה כ"ו, סימן ה', או בירושלמי בסוטה, פרק א' הלכה ה', מובא
תיאור קצר על הדבר הזה. המחלה הזאת היא נוראה, בדרך כלל נושאים אותה עד יום המוות, מתים ממנה, היא שוברת את כל המחסומים הרפואיים בגוף, זאת אומרת כל ההגנה של הגוף. וחז"ל אומרים, אמר רבי סמלי, בכל מקום שאתה מוצא זנות, אנדרלמוסיה בא לעולם. מה זה אנדרלמוסיה? מגפה של החיידקים בכל מקום, לא משנה אם זה יהודים או לא יהודים, אם זה שבטים, כושים או כל מיני מה, כל מקום שאתה מוצא זנות, אנדרלמוסיה באה לעולם והורגת טובים ורעים. כיוון שאם יש זנות, לא שומרים על ההיגיינה המתאימה בחמת הזנות, וזה יכול לגרום למחלה נוראה של איידס. יש דבר מעניין נוסף שחז"ל דיברו עליו, זה התמכרות לסמים. התמכרות בסמים באמת היה ידוע, אבל רק במאה שעברה, בשנת 1950 למניינם, מתארת ההגדרה הבינלאומית את התופעה הזאת כמחויבות להמשיך להשתמש באותו סם, להשיגו בכל דרך, ותלות מתמדת בו. זאת אומרת, כל הזמן בן אדם חייב להשיג את הדבר, להיות תלוי בו, ובשביל זה הוא יכול לגנוב, יכול לרצוח, יכול לריב, יכול לעשות הכל, כיוון שהדבר הזה יכול לגרום לו תלות. זה גם בעצם מצב שאדם נהיה תלותי מאוד ומסוכן מאוד, כי בשביל להשיג את הסם הוא מוכן לעשות הכל. חז"ל במסכת פסחים, בדף קי"ג עמוד א', כותבים שאמר רב לחייא bre, רב לבן שלו, חייא, לא תשתה סמה, אל תשתה סם, אל תיקח סמים מסוימים. למה? אומר רש"י, מפני שתקבע להם וסת, זאת אומרת אתה תהיה חייב כל כמה זמן לקחת אותם מההתחלה, ולבך יהיה שואלך. זאת אומרת כל הזמן אתה תרצה את זה עוד פעם, ותפזר מעות, בלי סוף. ומה ההמשך אנחנו יודעים, נגמר לו המעות, מה קורה הלאה? גונבים וכו', לכן הוא הזהיר את הבן שלו, אל תתקרב, תתעסק עם הסמים. דוגמה נוספת, לפני כ10 שנים בערך התגלה המחקר הזה שמי שפיר של הוולד, כשמתווספים לו לתוך המי שפיר הצואה של הוולד, הם מסכנים לא רק את העובר, אלא גם מעלים את הסכנה לחיי היולדת. הדבר הזה הוא בעצם שבמהלך חלק קטן מהלידות, העובר מפריש צואה לתוך המי שפיר עוד לפני שהוא יוצא לאוויר העולם. כמו שיודעים כולם, העובר, כשהוא ברחם של אמא שלו, הוא שואף לריאות כל הזמן את מי השפיר. הוא עוד לא נושם, כל סתום אצלו. הרפואה בת ימינו מכירה את הנזק הזה, שהעובר יכול לשאוף את המי שפיר עם הצואה, שיכולים להזיק לו מאוד מאוד מאוד. בזמנים קדומים, הסיכון שהילד יצא בריא והאמא תצא בריאה לידה כזאת של מי שפיר צואתיים היה מועט מאוד. הסיכון היה מוכפל מאוד מאותם מעוברות. זאת אומרת נשים שהיו בהיריון, שבמהלך הלידה הילד נשם את המי שפיר האלה, שאב את המי שפיר האלה עם הצואה. ובאמת לפני עידן האנטיביוטיקה, זיהומים כאלו הביאו לתמותה משמעותית מאוד בקרב הילודים. וגם האמא הרבה פעמים הייתה ניזוקת מזה ומגיעה שערי מוות. העיקרון הזה שהפרשת הצואה למי השפיר עלולה לסכן את האם, מוזכר כבר בגמרא. בגמרא במסכת נידה, בדף ל עמוד ב', דף 30 עמוד שני. אומרת הגמרא שכל זמן שהעובר במעי אמו לא מוצירי שמא יהרוג את אמו. זאת אומרת, לא רק בגללו, שהוא ודאי יכול להסתכן מזה, הוא יכול גם להזיק לאמו בשלב הזה. זאת אומרת שהידיעות האלו שהתגלו לנו רק בעשרות שנים או אפילו המאות שנים האחרונות, הם ידיעות יפות וחשובות, אבל לא כל הכבוד לרפואה ולרופאים, כל הכבוד לפני כן לתורה, לחכמי התורה, לחכמי התלמוד שגילו לנו וכבר נודע לנו לפני כן על זה, מי שהיה לומד תורה היה יודע. הליקוטים שאמרנו הם מתוך ספר נשמת אברהם של יהודי חשוב שהוא גם פרופסור וגם רב אברהם סופר, שחיבר הרבה ספרים בתחום הרפואה והתורה. הקשר הזה בין התורה, שזה תורת ישראל, לרפואה המודרנית, זה קשר בל ינתק. כי בעצם התורה הרבה פעמים מצווה למשל על האדם לצום ביום כיפור. ואם הרפואה אומרת שלא לצום, אז אומרים בסדר, פיקוח נפש דוחה הכל. כל התורה כולה, חוץ מ3 עבירות, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. אבל בעצם התורה מאוד מתחשבת ברפואה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. מאוד. שמירה מיוחדת. שהתורה מצווה אותנו לשמור על הנפש שלנו ועל הגוף באופן בריא ותקין, כדי שנוכל להמשיך לעבוד את הבורא יתברך. אבל פה אנחנו צריכים לדעת את הנקודה, שדבר שהתורה מצווה אותנו, לא יכול לצאת מזה תקלה. לא יכול לצאת מזה בעיה בריאותית באופן כלשהו. אם האדם הולך על פי התורה, על פי ההלכה, כיוון שהוא יודע שהתורה היא שומרת על הבריאות של האדם, התורה היא שומרת על הרפואה של האדם, אז זה לא מה לחשוש. כאן אנחנו נוכחנו בשיעור הזה, שחז"ל הכירו וידעו הרבה מסוגי הרפואות. יש עוד הרבה שירצה להסתכל שם בספר ובעוד ספרים, ובעוד מידע הרחב והפרוס בש"ס, בתלמוד,
ללמוד במדרשים, באגדות, שחז"ל גילו לנו את חוכמתם, וזה רק בנושא של הרפואה. הם היו בקיאים באסטרונומיה, בפיזיקה, בכימיה, בביולוגיה, בכל החוכמות. כיוון שמכלול החוכמות נמצאים בתורה. הרמב"ם כותב על כל מכלול החוכמות. כל החוכמות הם כרוקחות וטבחות לפני המלכה. המלכה זה התורה. רוקחות וטבחות זה כוונה אלו שעושים את המרקחות, את הרפואות, אלו שעושים את התבלינים, עושים את הריבות, וטבחות שעושים את האוכל ואופים לפני המלכה. המלכה היא התורה. כל מי שירצה להכיר יותר את התורה, יבוא ויקבע עתים לתורה, ויבין את החוכמה האדירה, את העוצמות הבלתי נגמרות שטמונים בתורה, ואת הידע העצום של חז"ל, לא רק בתורה, אלא בכל מכלול החוכמות. אם אתה רוצה להיות חכם, בוא תצטרף אלינו לעולמה של תורה, לעולמה של חוכמה.